ערב טוב, מה קורה, מה העניינים, געגעתם אתמול? רגע. שלום. לא רואה אותך. למה אתה לא רואה אותי? א' כל כך לא רואה אותך ממטר, אבל משתי מטר גם לא רואים אותך. איי, נשמה, זה הדדי. כפרה. רגע, בוא נעלה גם את אורית, נקווה שהפעם היא יודעת איך מתחזקים. אה, כפרה עליה. אבל למה אני לא רואה אותך? בוא נראה. למה אתה לא רואה אותי? שומע אותי? כן. פה מדען אורית. Forever. איזה בסה שלא רואים אותך? רגע, אורית עלתה? לא, אני לא רואה אותה גם. היא כנראה מסדרת את החצאית, רגע, כפרה עליה. אז בוא נגיד קודם כל ערב טוב לכולם, מה העניינים, מה קורה, יום ראשון, לא מוצא שבת היום, אנחנו היום עם צחי ועם אורית. תכף אורית תצטרף אלינו. אז מה קורה צחי? רגע, שנייה, אני מחכה לתגובות האלה של רגע, מי זה צחי? מי זה צחי בכלל? רגע, הוא היה באח הגדול? רגע, הוא היה שם רק שעתיים. רגע, השתלה שלו לא יצא טוב. אני מחכה לתגובות האלה. שנייה, תכף, רגע, חכי, שנייה, שלוש, שתיים, אחד, עדיף לקחת את התגובות, כמו שאמרתי אתמול על אירון, את כל התגובות, עצם העובדה שבן אדם עוצר את החיים שלו בשביל לרשום תגובה, זה כבר ניצחון שלך. כן, אני לא... אני לא צריך להתייחס לזה. את יודעת, ניצחון קובעים במשחק ובתחרות, ואני לא בתחרות עם אף אחד. אחלה, אז בגלל זה אתה לא צריך בכלל לקחת את זה ללב. למה? שיצרו, אנשים אוהבים לדבר, אתה יודע, על כל בן אדם אין קונסנזוס. או שאוהבים אותך, או שלא סובלים אותך. אין אחד שאוהבים אותו כולם. אז לא שווה... מישהו כתב פה, לא, לא, איציק הוא עציץ. לא, לא, לא. היו מספיק עציצים בבית שלך הגדול בגינה שם. איפה אורית להזזל? אני לא יודע, את איפה אורית. אולי... אני אנסה לצרף אותה, בוא נראה. אתה לא יכול. נכון. You are the boss. אני לא בוס. הנה, בוא ננסה עוד פעם. בוא נראה. רגע. בינתיים אני אענה פה לכמה חבר'ה. יובל, מה העניינים? אני בן 50 עוד חודש. צחי, אתה חייב לדיירים 200 שקל בגלל תעודת הזהות שלך. זה עם ריבית כבר יותר. צחי, תעשן. מישהו קיבל עכשיו את הרובה של חדרה לתוך העין. איפה אורית? הנה אורית, היא כאן איתנו. לא רואה אותך. אורית, תאשרי, שלחנו לך בקשה, תאשרי. רגע, היא צריכה להבין איפה הוא ללחוץ, רגע, כפרה עליה, שנייה. היא לוקח לה קצת זמן. רגע, הנה, אני אוסיף את השוב. הנה. אוף, איזה באסה שאני לא רואה אתכם. רגע, מישהו התקבל. איפה, אבל רואים את הזה, לא רואים אותך. רגע, רגע. אורית, רואים את הדשבורד. כפיים! לא רואים רגליים, הנה, עכשיו. אתה לא רואים רגליים.
כן, כן, ביי. מה שלומכם? ביי. צריך לעלות נופתעת. ברוך השם, נגיד טוב, עכשיו יצאנו מהקניון. אה, הלכת לחפש את הצלפי עם כפרה? לא מספיק לך בבית ספר? לא, היינו בקניון עזב, חיפשנו בגדים לגמר, אבל לא מצאתי כלום. אבל כפרה, לא קיבלת את ההודעה היום שמלבישים אותנו בשבת? מי מלביש אותנו? סתם, אני צוחק, תראי חינית עבודה. לא, אני אלך לאשדוד, באשדוד יש חנויות יותר יפות. אבל רגע, סליחה רגע, אתם יודעים שעכשיו אתם הצטרפתם למועדון האוכלי חינם, שזה אומר שכשאתם רוצים משהו, זה הכל בחינם. איפה? אז גם בגד יביאו לכם בחינם. אני לא מכיר את החנות הזאת שנותנת בחינם. לא, זה שטאפ. אתה מעלה לאינסטגרם, הם מביאים לך את הבגד, יש כאלה שמביאים לך את המתנה, ויש כאלה שנותנים לך את הבגד רק כהשכרה. קים, חיים שלי, אני הולך עם גופיות 2 ב-10 משוק הקרמל, או משוק נתניה, מכנס ב-50 שקל, חיים שלי. אני לא מאלה שעושה שטאפים של בגדים. כן, אבל הגמר, אתה יודע, אתה צריך משהו מכובד. אני אגיד לך, מלך אנגליה, אני צריך משהו, אורית, מה את אומרת? אני צריך משהו מכובד? מלכת אנגליה זה אורית. אני, בדיוק, מלכת אנגליה זה אני, ואני אפתיע. כמו שהפתעתי בכניסה עם סמלה שלה מהז'ורנלים, הפעם אני גם מפתיע, אבל זה לא יהיה סמלה בארוך, זה יהיה יותר קצר, שאני אוכל לקפוץ על אור ולעשות צמח, ובלגן, לא לדרוך על הסמלה ואני אפול. אז משהו קולים. אני מגיע קולי שחור, קים. בסדר, גם טוב. כל אחד איך שהוא רוצה. אבל אתם יודעים ש... מה? אתם יודעים שאחרי הגמר יש את המסיבה הסגורה של האח הגדול. לא עושים השנה. למה? ככה אמרה לי לירון היום, בגלל המלחמה. עושים. עושים בסדר. אורית כפרה, איפה שאני ולירון ניקח אותך את תבואי. כן, כן, אנחנו נבוא. את גם בהקים? כן. איפה זה יהיה? שנה שעברה זה היה באנגר. שנה? גם באנגר. אלוהים יודע. לא, לא, זה יהיה גם, זה יהיה גם באנגר. אז רגע, אז בואו נראה מה האנשים שאלו. אורית, למה את מקוטעת? לא, אני לא מקוטעת דווקא. עכשיו כבר לא. אורי, תגידי אי אדל. למה שילה בבית חולים? אני הבנתי שהוא שתף. ככה הבנתי. הוא עשה תאונת דרכים. באמת? כן. לא ידעתי. אורי, מישהו שואל פה, את היית בתחילת העונה, אם את ראית שתום התחיל עם פרידה. ברור. ושהדר באה ונכחסה. ברור, זה האמת. אני את האמת לא אוהבת את שתיהם, אבל זו האמת. אוקיי. בהתחלה אנחנו חשבנו שתום והדר אחים. הם הציגו את עצמם כאחים. רק קורלי הוציאה את זה שהם לא אחים, שהם חברים ומכירים מבחוץ, והאבא מכיר אותו, והוא היה עם פרידה, והיה בלגן, ופרידה לקחה את זה קשה, והיה מריבות, אבל תראי, אני גם אמרתי לפרידה אז בזמנו, היא לא אשמה, אני לא מתה עליה, אין מה לעשות, הוא בחר בה, מה לעשות? כן, אבל את חושבת ש... אם נגיד הוא היה ממשיך עם פרידה. מה? אם הוא היה ממשיך עם פרידה, היה להם יותר סיכוי, היה נשאר יותר זמן? גם הוא שום דבר. הוא פשוט, אני אגיד לך, תום שובב ואוהב בחורות. זה מה שאני יכולה להגיד. נו, את מה? אבל גם הדר אוהבת גברים, היא גם שובבה. אני חושב שאני הגבר היחיד שהיא לא פלירטטה איתו במהלך העונה. יכול להיות. רגע, לא. היא לא פלירטטה איתך בגלל שלא היית מספיק זמן. גם כי היא יודעת שאני נשוי, וגם שאין לה סיכוי. אתה נשוי, נכון. נשוי, 28 שנים עוד מעט.
לירון, את יכולה להגיד שלום. את יכולה, יסנובית. אני אוכל לא, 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 אתמול היא הייתה איתנו. הגזמת, איפה הייתי תאמינת? אה, היא הייתה בלייב גם כן. לא יודעת. כן, היא הייתה איתנו אתמול, איתי ועם מיכה. הלקת קומבינטורית, תאמיני לי. לא, לא, אני... איך היא נתה על סיגריות? אני גם רוצה להשן, אין לי מצאת. משרד הבחירות? רגע, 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 אורית, אנחנו כבר 8 דקות בלייב ועוד לא אמרת אור המנצח, אור המנצח. אור, תקשיב, כל הפייסבוק, כל האינסטגרם כבר נמאס להם ממני, אני כל היום רבה עם אנשים, מתווכחת עם אנשים, אני תמיד כותבת, אור הוא המנצח של העונה, זה לא יעזור לאף אחד, כי אני חושבת שהכי מגיע לו, הוא עשה איזשהו דרך, בחור אותנטי, אמיתי, ישר, כן, וחבר נאמן לדרך, למי שהיה איתו. אני יכולה להגיד לכם שאני הרווחתי אותו. אז שואלים פורים, תצלחי לפרידה. כן, כפרה, שהיא תצא נסלח לה, יאללה, נו, מה נעשה? לא ניקח את זה לכל החיים. אבל בשבילי פרידה היא שחקנית. אוקיי. ומה אתה חושב על פרידה? גים, תקשיבי, אני אמרתי מההתחלה שפרידה היא שחקנית. בלי שהיא יודעת שהיא שחקנית. אבל רציתי להגיד לפני זה משהו, כאילו, את יודעת, אני ואורית לא יצא לנו להיות יחד אפילו לא דקה בבית האח. היא הותחה לפנה, היא הותחה לפני שאני נכנסתי, והיא החברה הכי טובה שלי היום, שזה קטע מדהים. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים, וקראתי המון המון טוקבקים, קודם כל, אנשים עם יד מאוד מאוד קלה למקלדת, אני חושב שאנשים מפספסים את הבן אדם הזה. אני יכול להגיד, ממרומי גילי, 50 שנה, לא יצא לי להכיר הרבה אנשים כמו אורית, זה פשוט, זה קטע הזוי. זאת אומרת, זה קליקה באמת מהמבט הראשון, אני מרגיש שאני יכול לדבר איתה על הכל, והיא פותחת את הכל בפניי, וזה מדהים. אני אגיד לך גם למה. זה כמו שאתה תלך עם חברים שלך מהמילואים, יש סוג של אחוות יחידה. בגלל ששניכם הייתם באותה עונה, באותו הבית, עם אותם אנשים, אז אתם חוויתם את אותם אנשים וכמעט את אותם חוויות. בסדר, אני יכול להגיד באותה מידה את זה על עוד כמה וכמה חבר'ה שאני הייתי איתם גם פיזית בתוך בית האח הגדול, ולא התחברתי אליהם, ואני לא אתחבר אליהם גם בחוץ פה. אני חושב שנוח, אני אומר את זה מתוך ההרגשה שלי, שגם נוח לי עם זה שהיא בשעה וחצי יותר מבוגרת ממני, ואני שומע ממנה ולומד ממנה הרבה דברים, והיא הרבה יותר צנועה ממה שאנשים מציירים אותה. היא ממש צנועה, כאילו. היא אישה צנועה. היא אישה היא לא יודעת אפילו ללחוץ על הלייב, כאילו, אם לירון לא הייתה לידה עכשיו, היא לא יודעת איך להיכנס ללייב הזה. את מבינה? אני אגיד לך עוד משהו. אני פגשתי את אורית ביום הולדת של דנה, בנהריה. אנשים, זה כמו שהיה לאנשים עם סתיו קצין. הדמות שהם רואים בטלוויזיה, זה לא במציאות. מבין? זה אנשים, כאילו, בגלל שהם שם סיר לחץ גדול כזה, אז אנשים מתנהגים אחרת מאשר במציאות. והיא מדהימה במציאות, אורית. תפר עליי, אבל לא כולם, לא כולם. אני יכול להגיד לך חד משמעית שיש אנשים שהותחו, שראיתי אותם גם לפני שנכנסתי וגם בזמן שהייתי, והם בדיוק אותם אנשים בחוץ, אולי אפילו קצת יותר מוגזמים. זאת אומרת, כאילו, יש גם את הצד השני של אנשים ש... כשמה? אתה יכול להגיד שמות, מי למשל? אני לא אגע בשמות, אני לא נמצא פה כרגע בשביל להלבין מישהו או להשחיר מישהו. אני רק אומר שבאותה מידה שאנשים בבית משחקים סוג של משחק ומיוצאים החוצה ופתאום הם אנשים אחרים, אני יכול להגיד לך שיש אנשים שזה בדיוק אותם אנשים בחוץ, זה בדיוק אותם אנשים שראיתי בבית, לטוב ולרע דרך אגב, כן? זה לא אומר שזה דבר רע בהכרח, אבל זה גם לטוב וגם לרע. אז זה שני כיוונים שונים. אני חושב שאורית פשוט נכנסה לשם אורית, והיא נכנסה לשם כאישה בת 60, 61, אם אני זוכר נכון, 61, כשמתחתיה שם הפרשי גילאים הזויים, הזויים. אני חושב שכאילו לנסות ולהתנהל עם בית כזה, זה מאוד קשה.
אז היא מן הסתם הייתה צריכה להביא קצת משהו שזה לא בהכרח אורית של היום יום, היא הייתה צריכה להמציא את עצמה מחדש, ואין עם זה שום בעיה, אבל אורית לא שיחקה משחק. וזה הקטע, וזה הקטע הטוב. היא לא הייתה צריכה לשחק משחק. אבל רק תבין שבגלל זה אוהבים אותה, בגלל שהיא הייתה אי. זה לא שהיא באה ופתאום... אף אחד לא אוהב אותה, רק אני אוהב אותה. מי אוהב אותה? לא, אוהבים אותה. זה לא שהיא באה ופתאום אני אגיד לכם משהו, הנה לירון לידי ושומעת, אני ביום יום שרה ורוקדת ובבית ספר אני עושה קליפים עם הילדים וסטורי ומה אני לא עושה, ועולה על עצים ועושה שירים, כמו איזה קוף אני, כל היום רק עם קליפים עם התלמידים, לא אני בן אדם מאוד שמח, מאוד מאוד, קשה לראות אותי עצובה, באמת קשה. קשה לראות אותי עצובה, ואנשים, מי שלא הכיר אותי, אז הוא אמר, היא נכנסה לתוך דמות, כפרה בגיל שלי לא נכנסים לדמויות, ולא נעליים, זו אני, זו הגברת, זו הקלה, וזהו, יאללה, מה עכשיו? אורית, אני ראיתי אותך עצובה. אני, קשה לראות אותי עצובה, אתה יודע? קים, אני אספר לך שביום הזה שצולם הפודקאסט שלה, אני הייתי שם. אוקיי. באתי לשאול לך בפודקאסט. אז כן, היה איזה קטע שהוריד שם, פתאום את יודעת, כאילו היא ככה, ואז היא פתאום הגיעה לנקודה של... אבל לא הייתי מוכנה לתגובות הרעות. ואז פתאום הפרצוף שלה נהיה כזה אפור, ופתאום החיוך ירד מהפנים, כי אנשים לא מבינים... מה? לא לקחתי את זה בחשבון. אנשים עם יד קלה מאוד על ההדק. כל אחד, לכל אחד יש את הזכות, ואני מדבר לכל מי שצופה כרגע, לכל אחד מכם יש את הזכות לתת ביקורת ולהגיד את כל מה שהוא חושב. אבל תזכרו שמצד השני עומד בן אדם, וברגע שאתם באים וכותבים דברים ומלבינים פני אדם ברבים ומוציאים דיבה ולשון הרע, זה יכול להרוג בן אדם. זה יכול להחריב משפחות, זה יכול לרסק לב, לרסק נשמה. חבר'ה, תנשמו שנייה רגע. רגע, מילים הורגות יותר ממעשים. נכון. נכון. אני יכול להגיד לך אגב, ואורית יודעת, זאת אומרת, כל הדיירים שהותחו כרגע יודעים, הם מעודכנים. אני הגשתי 12 מכתבי התראה על 12 מקרים שונים של הוצאת דיבה עליי, בפוסטים שונים שעלו שקשורים באח הגדול, ואני יכול להגיד לכל מי שצופה כרגע, שכל ה-12 האלה לא הגיעו בכלל לבית משפט. זאת אומרת, כולם בסופו של דבר הגיעו אותי להסדר בין עורכי דין, אני חושב שאני אוטוטו, לוקח את ה-750 אלה שלוקחים בגמר. לא, סתם, אני צוחק. אבל הוצאתי מאנשים הרבה מאוד כסף, אבל יותר מזה אני אגיד לך, כשבן אדם מקבל מכתב, התראה מעורך דין, ויש לו שם סכום, שמדיר שינה מעיניו, ויש איזה כמה לילות שהוא לא יושן כמו שצריך, כי זה בא מנוהר, זה העונש הכי טוב שאפשר לתת לו, אם הוא הוציא לשון הרע, אם הוא הוציא דיבה. חברים, איך קים אמרה? מילים הורגות יותר ממעשים, זה פשוט בלתי נסבל, זה בלתי אפשרי. גם אנשים שוכחים, שזה בסך הכל תוכנית בידור. זה לא החיים אמיתיים, זה תוכנית בידור. כשאת נכנסת להסתכל בפרופיל, לראות מי כתב, מצפה לאיזה ילד בגיל 16-17, את רואה... בנות 70! כן, את רואה אנשים מבוגרות, שיותר גדולות ממני, ואני פשוט באלם, איך הן כותבות פרחה, ותחזרי בארון, תהיה לך סרטן. שתלכי לאט? כאילו... כן, אבל זה כמו שאמרתי קודם. לא צריך להתייחס לאף פעם לתגובות, גם אם זה חיובי וגם אם זה שלילי, כי בדרך כלל מי שיושב מאחורי המקלדת ומקיש ומקליד, עצם העובדה שהוא עצר את החיים שלו, לרשום פוסט, לרשום תגובה, זה ניצחון שלה. הוא לא עצר את החיים שלו. הוא ממש לא עצר את החיים שלו. אני יכול לתת לך דוגמה על הפוסט. לא, אני אסביר לך, תני לי רגע להסביר שנייה. זה פוסט של, פוסט הכניסה שלי לאח הגדול, אוקיי? פוסט שעלה אגב בחשבון פייסבוק של האח הגדול הרשמי, אישה מבוגרת בת 71, רשמה שם תגובה שהיא יודעת שאני מדיף ריח לא טוב, ושהיא ראתה אותי, כאילו אני לא מתקלח, ככה היא ציינה, שכביכול אני נכנס למיטה בלילה והבנות כאילו מתרחקות ממני בגלל הריח.
איזה בנות עשוי? עכשיו, זאת בחורה בת 71, זאת אישה מבוגרת, יכולה להיות אימא שלי. אבל אתה נשוי, איזה בנות? לא, הבנות כביכול בחדר שינה, לפני שהלכנו לישון, שנכנסתי כביכול למיטה. באח הגדול. כן, היא מתארת את זה, כאילו שאת יודעת, היא ראתה או זיהתה את הבנות. ואיפה היא יודעת את זה בדיוק? זה מה שאמרתי לה. בשביל זה היא שילמה כמה אלפים טובים, עונשין, על זה שהיא הוציאה דיבה. ואני בטוח שהיא לא תרשום יותר שום דבר, לפי דעתי היא נתקעת עצמה מהפייסבוק, אבל זה... ברור, שנוגעים בטינס היד כואבת, ברור. ברור, אבל בוא נתחיל מזה שבדקת קודם כל שזה בן אדם אמיתי ולא פיקטיבי. את שואלת אותי? אני מסביר לך שאני כבר לקחתי כסף מ-12 אנשים שונים. אוקיי. אני הפעלתי חוקר והפעלתי כל מה שצריך כדי להגיע לאנשים האלה, אני לקחתי את זה מאוד ברצינות. זכה במיליון, זכה ב-12 אנשים, יעשה משם את המיליון. זהו, אז בוחק כבר צריך לקחת ממנו. גים, זה עצוב, אני יודע, קים, חשוב מאוד שתביני, קים, אני אמרתי לעורך דין שלי שהכסף לא מעניין אותי, מצידי שלא ישלמו כסף. תן לי את הכמה הימים האלה שהצד השני מקבל את המכתב ורואה את הסכום, והוא אוכל סרטים עכשיו, מה אני עושה? או מה אני עושה? ולא ישנים בלילה, זה לילה שניים לא לישון כמו שצריך, זה נידודי שינה. זה מבחינתי העונש. מי שעוד עשה את זה, זה היה נפתלי בנט, שהיה ראש הממשלה. יש הרבה אנשים שעושים את זה, יש הרבה אנשים שעושים את זה, וגם, אגב, אנחנו ישבנו עכשיו, אני ואורית ולירון ודנה ומיכל, ואנחנו ישבנו כמה מודחים, אנחנו אוספים כרגע את כל ההוצאות דיבה, הכל, אוקיי? ואנחנו מתכוון, אני את שלי עשיתי כבר, כן, אבל אני מתכוון לעזור למי שצריך להגיע לכל בן אדם שהוציא דיבה, במיוחד, במיוחד, במיוחד על אורית, כי אורית מבחינתי זה, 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 היא כרגע החברה באמת הכי טובה שלי מהבית, ואישה מאוד חשובה לליבי, ואני מאוד רוצה לעזור לה, ואני מאוד הייתי רוצה אני יודע שאני לא אצליח לשנות סדרי עולם לאנשים, אבל אנשים צריכים לקחת בחשבון שהם תצטרכו לשלם על המעשים שלהם. זהו. מה אתה עושה ביום יום? מה? מה רואית? כתבו פה מה דעתכם על הקשר של פרידה והדר עכשיו. בדיחה! למה? זה סוף עונה, מה אתם רוצים? למה? את רואה בינתיים את הפרקים? לא, כתבו פה עכשיו שמישהי כתבה פה מה דעתכם על הקשר של פרידה והדר עכשיו. אז בדיוק היום סיפרתי ללירון, זה לא הגיוני שהדר ופרידה ככה בקשר כזה טוב. שבוע שעבר באחד הפרקים היא נכנסה לאח והיא עשתה צנה, היא רעה, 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 כל היום רעה, רעה, איזה סאונד היא עשתה עם זה. ואחר כך היא יצאה... אתם ראיתם את הפרק הזה? ווואלה, רק אחי יצא וחיפקה אותה. אז אני באמת לא יודעת איזה... רגע, אורית, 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 יש פה מישהי שכותבת לקים, אני מורידה ממך, עוקב, אני מורידה עוקב ממך, איזה דוחת לעשן בשידור חי. חברים, בואו שנייה רגע נעמוד דום לזכרה של אותה... אחלה. תגובה. רגע, בואו נעמוד דום כולנו. לא, אל תלכי, לא, אל תלכי, איך קוראים לה? אין שם, לא, אל תלכי, בבקשה, בבקשה, תשארי פה, בבקשה. לא, אני לא מצליח להבין את האנשים, כאילו. אוי, בואי, לא נראה לי שחסרים לעוקבים. לא, כאילו. איזה אנשים משועממים, רואים. רגע, אני לא מזלזלת בעוקבים אף פעם, אני פשוט אף פעם לא מתייחסת לכמות של העוקבים. אז יהיה עוד או פחות, אני עושה מה שאני רוצה. כמו שעד היום אני חיה כמו שאני רוצה, ועשיתי את כל מה שאני רוצה בחיים שלי, בלי לדפוק חשבון לאף אחד, אותו דבר גם עכשיו. אתם יכולים לעקוב, אתם יכולים להוריד עוקב? רגע, אבל זה בגלל שאת מעשנת, אז שנייה, רגע, רגע. איזה כיף לכם, אני באות... לא, זה איפה, אורית גם רוצה סיגריה. הנה, עכשיו ירדו לי שני עוקבים. אוי. היי, צחי. בואי נראה מי כתבה פה הדר צבועה, לא יודעת מה אני אגיד לכם, אימא לרגע צודק, מי מנצח?
מי מנצח? אני רוצה שאור ינצח, אני מקווה שאור ינצח, אבל מי שיקח בסוף שיהיה לו לבריאות. כן, קודם כל אני רוצה לענות למי ששאל על הדר, אפרופו אם היא צבועה, התשובה היא לא. הדר היא לא בן אדם צבוע, הדר, אם אני צריך לתאר אותה במילה אחת, המילה היא טעות. זאת הדר. הדר עושה או אומרת משהו, ושנייה אחר כך הולכת לפקוט על מה שהיא אמרה או עשתה, ומתנצלת. אז אצל, להדר יש בעיה, של, בעיה חמורה של טקט, למרות שהמוביל בבית ללא ספק מבחינת טקט זה נועם, אבל כפר עליו הוא תמים מאוד. הדר לא תמימה. הדר יודעת מה היא עושה, אבל היא מבינה בשלב יותר מאוחר שהיא עשתה טעות ואז היא הולכת לפקוט. כל מי שנכנס לתוכנית הזאת הוא לא תמים בדיוק. ולגבי החשש, מישהו כתב פה חשש, אני מסכים לגבי זה. כן. מה? חשש. היא כל היום מדברת, היא כל היום מתערבת. אתמול שאלו אותה באחד השאלות, למה היא התרחקה מאור? היא אמרה שהיא התרחקה מאור. אז אני יכולה להגיד לה שמעולם, מעולם, לא הסתתי את אור נגדה, מעולם. עד רבה תמיד אמרתי אותה. אבל אני אגלה לכם סוד. חוץ מזה שחוק דבר. אורית כפרה, תחזיקה את הטלפון, כאילו ילדת אותו עכשיו, תחזיקי אותו ככה. אני כבר חודשיים לא בבית. היה לי שיחה. עכשיו, אנחנו כבר חודשיים לא בבית, אז מה, מי מסית אותו עלי? אני? נו באמת, אז בואו אני אגלח לכם סוד על אדר. אדר ביום הראשון, אולי אתם לא יודעים, מאוד רצתה את אור. ואור הבהיר לה שיש לו בחורה בחוץ שהוא מחכה לה, אז היא הלכה לתום. זה הסיפור. אוקיי, זה הסיפור. אדר מאוד רצתה את הייתה הולכת כל היום ומדברת. יפה, תראי את הקלה שלה. שמעת מה לי? יפה, תראי את הקלה שלה. שאור הבהיר לה שהוא לא מעוניין בה, היא תכף ומיד רצה לתום. שהיא עמדה להדחה בפעם הראשונה, אתם ראיתם בתוכנית בבית איך היא תפסה אותו בחדר ארונות ונשקה אותו, כי היא פחדה ללכת הביתה. היא נשקה אותו, לא הוא נשק אותה, חבר'ה. אנחנו ראינו את זה בלייב. אוקיי. אחר כך היא זלפה אותו, הלכה עם יעב. לא יודעת, צלחו, לא הלכו, לא יודעת כבר מה היה שם. תאמין, היה בלגן אחד גדול. ותום היה יושב ובוכה והורג את עצמו. זאת אומרת, אנחנו סבלנו מתום שם. בחור טוב הוא, הוא לא מתאים לה. לא, בחור טוב, אני אוהב את הטוב. תום בחור טוב, יש לו לב טוב, באלוהים. למי תום יותר מתאים, לפרידה או להדר? לא, לזו ולא לזו. בדיוק. תום צריך משהו, לא, לא, לא. די לפרידה. לא, לפי דעתי תום, לפי דעתי תום כרגע עדיין בשלב בחיים שלו של מה שנקרא של סטוצים, הוא בעל של בעל מועדונים, הוא לא בנוי כרגע לקשר רציני, וזה בסדר גמור, לא, כאילו דבר. אני... דיבר לך שהיו לי שיחות איתו, והוא מת להתחתן, והוא מאוד רוצה ילד, זה, הוא מאוד, מה שאחותו... כן, אבל כפר הבית, זה לא יכול, זה לא הולך ביחד להיות, להתמסד לבית, ועדיין להיות בעלים של ארבעה מועדונים, ולהיות כל יום מחוץ לבית במסיבות, זה לא הולך ביחד. זה בעיה שלו, אבל הוא אמר שהוא רוצה ילד, שהוא כבר מוכן נפשית. זה מה שהוא אמר. כדי שהוא יהיה השימון שלך, הוא צריך אורית. והוא צריך להיות שימון. בחור נהדר. בואו קצת נלכלך קצת את הידיים. אוקיי. יופי. למי הכי לא התחברתם בבית? אוקיי, יש רשימה, מאמי. נתחיל. תראי, אדר, לא שלא התחברתי אליה, יש הבדל, לא הסתדרתי איתה, יש הבדל. למי לא התחברת? לא, אני לא חושבת, כי עם אדר היו לי עוד שיחות פה ושם. אמילי, לא התחברתי אליה, אני אגיד לך את האמת, בהתחלה מאוד, אחר כך הבנתי שיש לה פה,
התרחקתי ממנה מהר. פרידה, פרידה, בואי אני אספר לכם סיפור. לפני שנכנסתי לאח הגדול, הבנתי שיש לנו מכרה משותפת. היא אמרה לי שהיא בחורה נחמדה, ואל תסתכלי על הזהות שלה, וזה. כשהגעתי ראיתי את הפרצוף, בסדר, לא נכנסתי ללחץ, מה אכפת לי? והיינו ביחסים מאוד טובים, אני ופרידה. ואמרתי לה שיש לי שכן בשם עמוס, עשינו מזה בדיחה. יש לי שכן בשם עמוס, וואלה, אני חייבת להכיר לך אותו, עמוס עובד חברת חשמל, בחור טוב. והיא ידעה שזה בקטע של צחוק, והיא הייתה צורחת כל היום, עמוס, עמוס, עמוס. ומי שהדליק אותה יום אחד, יום ערב שישי אחד, היא ישבה במרפסת, בגינה, והתחילה לנענע את התחת שלה. ואני אמרתי לה בצחוק, וואלה, עמוס לא ייקח אותך אם את מתנהגת ככה. היא אמרה לי, אז אני אקח את הבן שלה. ואז אני בצחוק אמרתי לה, לא, לא, גם אני לא רוצה. והיא עצמה צחקה איתי על זה. אני זוכרת. את זוכרת. היא עשתה בדיחה מזה. היא הלכה לחדר, ויוסי חימם אותה עליי. היא נכנסה לך, והיא עשתה הצגה שם. היא כמעט התמוטטה שם. שהזכרתי לה את הקעקועים, יש לי חתן עם קעקועים. מי בכלל דיבר על הקעקועים שלך? מטומטמת אחת. אז שהבנתי שהיא נכנסה לאח ולכלכה, אחרי שבוע הבנתי, תפסתי אותה לשיחה, ואמרתי לה, פרידה, למה התנהגת ככה? למה לפני יומיים ישבת ושיתפת אותי בסיפור של החיים שלה, מה שהיה בילדות וזה? היא התחילה לגמגם. היא התחילה לגמגם. אמרת לה, זה לא יפה מה שעשית. את ידעת שאני צחקתי איתך? והלכת, עשית מתמים בחדר ה... מאז היא ירדה לי מהעיניים. היא ירדה לי מהעיניים. אני צריכה להבין שאת נכנסת לתוכנית כזאת? לא, לא. את צריכה? רגע. לא הבנתי. אוקיי, כי את נכנסת, את היית נורא תמימה. את שוכחת שכשנכנסים לתוכנית כמו האח הגדול, זה לעשות טלוויזיה. לעבוד. שתעשה. באים לעבוד. נקודה. לא, היא צריכה להתבייש. פרידה הייתה, את שוכחת שפרידה הייתה כבר בשתי תוכניות של כוכב נולד, והכל, היא יודעת איך עושים, איך הטלוויזיה עובדת. תראי, שיהיה לה לבריאות, לא על הגב שלי, לא להיכנס לחדר רעה ולעשות דרמה וצנה, כשאת בעצמך ישבת וצחקת על זה. את בעצמך צחקת על זה. אוי, את צחקת על זה. זה שיום זוכרת שהיא נכנסה ואמרה שאת אמרת שאת לא רוצה קלה כמוה. זה לא היה ככה. זה לא היה ככה, סליחה. נראה לך שאני אגיד לדבר כזה, גם לא בצחוק. זה היה צחוק שאמרתי לה, עמוס, לא ירצה אותך שאת רוקדת כל העם ישראל רואה איך את מנענת התחת שלה. ואז היא אמרה לי, אז לא צריך את עמוס, אני אקח את הבן שלה. זאת אומרת, לא, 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 לא. גם הכל היה בקטע של צחוק. והיא עצמה צחקה מהצנה. רק אחר כך שיוסי חימם אותה, ודרך רגע, בואי אני אגיד לכם פה שכל עם ישראל ישמע. יוסי לא חבר שלה. הרי יוסי אמר שהיא בחורה לא למודל לחיקוי, שאין מה ללמוד ממנה. זה חבר שלה אמר עליה. שהבחורה הזאת לא מודל לחיקוי לבנות, ויש לה הפרעות של אכילה, ומה הביאו לטלוויזיה, דבר כזה. זה חבר שלה אמר. אז איך את מסבירה את זה? יוסי הוא סכסכן אחד גדול, שחימם אותה עליי. אבל אני אגיד לך את האמת, אני קשה לי לסלוח לה על זה. לא, אבל את צריכה להבין שזה היה משחק, שיוצאים מהמשחק זה חיים אחרים. נקסט, יאללה, נקסט. אין לי בעיה, אמרתי לך, אני פשוט נפגעתי מהקטע שהיא עשתה מזה דרמה כשהיא ידעה שלא היה כלום. היא עשתה סערה בקוס מים. פשוט, היא עשתה, די, כן. היא עשתה בלגן אחד גדול, שהיא שיתפה פעולה, היא צחקה על זה. ובאמת, באמונה, לא הייתה לי שום כוונה על הקעקועים שלה, שלא תבלבל במוח, אין לי כלום נגד קעקועים, כי יש לי חתן עם קעקועים. בכלל לא, זה לא היה קטע הקעקועים. היא שיחקה אותה, אבל בסדר, זה שלה. בלעו את זה האנשים, כאב להם,
שאמרו אישה מבוגרת מדברת ככה, אבל זה לא היה ככה. זה לא היה ככה. ההפקה היא ראתה מה שהיא רצתה, אבל אני יודעת טוב מאוד מה אני אמרתי. אני יודעת מה אני אמרתי. ובשבילי היא שחקנית. בשבילי היא שחקנית. היא באה מוכנה לאח הגדול. היא יודעת לעשות סאונד שהיא נכנסת לאח הגדול. היא יודעת מתי המצלמה... אני עד היום לא יודעת איך המצלמה, מתי מסתכלים, מתי לא מסתכלים. הם יודעות הכל בדיוק. הכל הם יודעות. אני אספר לך עוד משהו שהייתי עמומה. בפעם השנייה שנכנסתי, היה לי 24 שעות, נכנסתי עם עידן. והיה בלגן בין עידן לאמילי, שהיא בכתה, והיה בלגן. אז אני ואור ישבנו בבריכה, ואמילי התחילה לבכות להדר על עידן. ומה אמרה להדר? תמשיכי לבכות, יעשו עלייך עוד שתי פרקים. אני ואור היינו בשוק ששמענו את זה. בשוק. תמשיכי לבכות. עכשיו, אני לא כל כך שמעתי את זה. אור אומר לי, שמעת מה היא אמרה? ואז הייתי באלם. היא אמרה לה, תמשיכי להדר, אמרה לי, תמשיכי לבכות, יהיו עלייך עוד שתי פרקים. אז בואי נראה לי, כולם ראו את זה בערוץ 26, אורית. ראו את זה? ברור. אבל לא זאת פעם, זה לעשות טלוויזיה. נכון. אז אני לא מלבד לי על זה, גרב לי הלב עליה. היא הרגה את עצמה שמה. אם אני בא כבר, בכל מה שקשור ללא התחבר, כן התחבר, אני דווקא לא בראש הזה של אורית. אני יותר בראש היותר ריאליסטי. אני יכול להגיד לך שבשבוע שאני הייתי, בוא נגיד ככה, מלאני זה... לא, אי אפשר. מאוד קשה. מאוד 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 קשה להתחבר. עם מלאני, מאוד קשה להתחבר. בשבוע שאני הייתי, וגם קצת אחרי שראיתי זה כמה פרקים, לא ראיתי שמישהו כן התחבר. בן אדם שיושב רוב הזמן בצד, לא הרגשתי אותה כמעט בכלל. יצא לי אולי איזה 3 או 4 פעמים לפנות אליה. אני חושב שמלאני היא לא כזו בחוץ. אני חושב שהיא באה, עשתה ברידג' ישירות מעזה, מהפעולה שלה, מי שלא יודע, מלאני, ממש לפני הכניסה שלה לבית, היא נתנה איזה חודש ומשהו, ודרסה שם מחבלים, ולקפוץ משם ישירות לתפקיד של גאיה, ואז לצאת, ואז לחזור כמלאני, אני חושב שהיא הייתה בשוק. כלומר, כל הבלגן הזה ביחד יצר לה איזשהו שוק, מאוד היה קשה, אני לא חושב שמישהו הצליח להתחבר אליה, אולי חוץ מעיניו. אני לא יודע אם לקרוא לזה התחברות, לבוא ולשאול בן אדם, הכל בסדר? אתה בסדר? את בסדר? למה את עושה פרצוף? למה את עצובה? לא יודע אם זה נקרא להתחבר. להתחבר זה נקרא לפתוח דברים, זה לבנות אמון. לא בגלל, אני לא חושב שהיא, אני חושב שהיא בחורה מדהימה, היא בחורה נהדרת, אני חושב שהיא פשוט הייתה בבית הנכון, בזמן הלא נכון. אני חושב שבחוץ היא שונה לגמרי, כן? ככה אני חושב. אבל בבית עצמו, לפי דעתי, מה שהיא הביאה מאחוריה, מה שהיא שכבה, התיק הזה של עזה, שהיא שכבה מאחוריה, לפי דעתי, שמה איזשהו מחסום, שהיה בלתי אפשרי פשוט להתקרב אליה או להיכנס ללב שלה, זה היה מאוד קשה. ואני בדרך כלל מצליח לעשות את זה די בקלות להיכנס לליבם של אנשים, ופה ממש נחלתי כישלון באמת מהסרטים, אבל אני לא יודע להגיד, אולי אם הייתי נשאר עוד קצת, אולי כן הייתי מצליח, אני לא יודע. אבל זה היה מאוד קשה. רגע, אז עכשיו רגע. שבוע הבא יש את הגמר במוצאי שבת. מי הולך הביתה שנייה לפני הגמר? ביום רביעי, כאילו. לדעתי חמישיית הגמר, חוץ מיוסי כמובן, שהוא בגמר כבר, זה פרידה, זה אור, זאת הדר, ו... אני חושב שנועם הולך ביום... אני לא רוצה לראות את דני הולך, אני רוצה את דני זוכה. גם אני רוצה. הזוכה שלי זה... אני חושב שדני... אני... הזוכה שלי של העונה הזו זה דני, כי אני חושב שמכל הדיירים שנכנסו והלכו ויצאו וחזרו... הזוכה שלי הוא אור, אבל רגע, אני רגע, אלו, אני מדבר. בחמישייה. אני מדבר, רגע, שנייה. אור, לא, אור, בסדר, רגע, שנייה. כפרה, רגע.
אני חושב שמכל מי שנכנס, יצא, חזר, גלגל הצלה, כל הסדרס הזה, אני חושב שדני הוא באמת הבן אדם הכי נקי בבית. הכי נקי בבית. רגע, רגע, יש לנו את אורי נגר פה איתנו, ערב טוב. לאורי נגר. את מי? נגר מהעונה הקודם. אורי נגר מהעונה הקודם. אני יודעת מי זה, כן. אין לי מושג מי זה. החצי. כן, הוא היה... החצי. כן, הוא היה באח הגדול של השעברה. איפה? למה לא רואה אותו? ראיתי אותו בחתונה של ספיר. הוא היה בחתונה של ספיר. יופי, טוב עליי, אבל אתה לא רואה, אני לא רואה אותו. לא, הוא לא רואה עליי איתנו לשידור. הנה, הוא רשם, ערב טוב. כן. אז רגע, בואי אני אגיד לכם משהו לגבי דני. דני, אתם יודעים, כל שבוע אני עושה סקרים באתר החדש שלי. דני, הוא במקום האחרון. חבל. כן. הוא במקום האחרון. אני מאוד רוצה שהוא יהיה בחמישייה. מאוד. הוא יהיה. אני חושבת שזה לא טוב שהוא יהיה בחמישייה. למה? אמרתי את זה גם אתמול, ואני אגיד את זה גם היום. לא טוב לאור שדני יהיה בחמישייה. למה? למה? הבנתי. אני יודעת ממה את מתכוונת. כן. כי ברגע שאם דני גם בחמישייה, אז הקולות מתחלקים איפשהו. כן, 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 הבנתי. אבל ברגע שאם דני יוצא... הקולות של דני הולכים לאור. אותו דבר עם נועם. אם נועם יוצא, הקולות של נועם הולכים ליופי. אבל אני לא חושב בכל מקרה שאור... אני לא חושב שאור הוא הזוכה של העונה. לפי דעתי כן. מי? אור. תגיד, צחי, אתה רציני? אני לא חושב שהוא יזכה. הוא לא חושב. הוא לא אמר שהוא לא. אני לא חושב שהוא יזכה. אני יכולה לספר לכם משהו, למשל, בעונה הראשונה, מי שהיו הכי חזקים זו הייתה עינב ויוסי. נכון, אבא ואיבא. לקחו אותם עד הגמר, ובסוף נתנו לפרידה, לשיפרה. כן. מה שאתם לא לוקחים בחשבון זה שלפרידה יש אוטוטו 200,000 עוקבים באינסטגרם. מה הקשר? אז אני אגיד לך מה הקשר, כי אנשים כאילו מעלימים מזה עין. 200,000 עוקבים שמתוכם אפילו עם 50% מצביעים לפרידה, זה פאקינג 100,000 רק מהעוקבים שלה. כן, אבל זה כוח עצום. אי אפשר להתעלם ממנו. כן, אבל לא כולם מצביעים, אתה יודע. זה, יש אנשים ש... בואו נתחיל מזה שיש בטוח שמה מיליון סקטיבים. תקשיבי, קים, אני הייתי רוצה שדני יזכה, אוקיי? אני לא אומר שלא הייתי רוצה שאור יזכה, אני חושב שאור עשה איזשהו שינוי בין, בוא נגיד, היום, בין הכניסה שלו לבין איך שהוא נראה היום. בסדר? אני אומר רק, אמרתי לו את זה גם בבית, כשהייתי, במעט זמן שהייתי, אמרתי לו פעמיים שהוא צריך לקחת בחשבון שיש לו ילד שמסתכל עליו, והוא צריך לקבל ממנו השראה, ואחר כך הולך לבית ספר, וההתנהגות שלך לא מתאימה, תשנה את הגישה. והוא שינה אותה. זה קטע. חבל שהוא שינה אותה דרך אגב בבית, ולא הגיע מהבית ככה. אבל אני לא אומר שאני לא הייתי רוצה שאור יזכה, כן? זאת אומרת, אני לא שם. אני פשוט לא חושב שהוא יזכה, כן, חושב. רגע, שנייה רגע. הנה, מישהי רושמת, אני עוקבת אחרי פרידה ולא מצביעה לה. אז זה לא משנה אם יש לה 200,000 או 500,000. בסדר, אבל קודם כל, גם מי שכתב את זה לא בטוח שהיא באמת עוקבת אחרי פרידה, יכול להיות שזה סתם איזה מישהו שכתבה עכשיו משהו בשביל להסית. הכל בסדר, זה לא משנה. אבל אם את שואלת אותי, אני הייתי רוצה שדן יזכה, אבל מי שאני חושב שיזכה, זה אחת משתי נשים. זה או פרידה או אדר. אלה שתי הזוכות שלפי דעתי יקבלו את מרב הקולות של הבית. כלומר, של הצופים בבית. אני מאוד מקווה שאור יזכה. ולא, ואני בתור אישה כן הייתי רוצה אולי שאישה, אבל אני לא חושבת שעוד הפעם, כי אני לא חושבת שמגיע לפרידה ולאדר, כי הם שניים, בשבילי הם שניים שחקניות. בסדר, כן. אבל זה כמו שאני אבוא ואגיד לך עכשיו, שאני מאחל לך שהחלום שלך יתגשם, ואור יזכה, כן? כאילו, אני רוצה שתהיה מבסוטית, כן. ואני רוצה שתהיה מאושרת. אבל אני פשוט לא חושב שהוא יזכה. הוא יהיה קרוב, אבל הוא לא, כנראה שלא. כן, אבל זה גם יכול להיות... רגע, זה גם יכול להיות כמו שהיה עם משה. שהביא אותו עד לארץ כנען, אבל הוא לא נכנס.
שיכול להביאו את אור ואת כולם עד הגמר, אבל הם לא זכו. שמעון, בואו. שמעון, הנה, אנשים תרצים. שמעון, מה נשמע? זאת מישהי שבאה להופעה של ליאור קוצר. בואי, בואי, חופית. אני באה. אתם להופעה של ליאל? כן. איזה קטעה, אין עלייך, תשמעי, אני מה זה אוהבת אותך. תודה מתוקה, תודה. מגיע לך, מגיע לך אהבה. זה יכול להיות גם שהביאו אותם עד הסוף, אבל ברגע האמת, במאניטיים, הוא לא יזכה. מי? אור? לא רק אור. גם זה יכול להיות לגבי אדר, ויכול להיות גם לגבי אור, ויכול להיות לגבי פרידה. אבל מה שכן, תשימו לב תמיד, שמי שלא זוכה, עובד אחרי זה יותר מהזוכה. אני לא חושבת. אני לא חושבת. לא. איך את מסבירה את זה? את לא רואה אותם. את צריכה, כשאת יוצאת לעשות משהו עם עצמך, אני דוגמה לא עושה כלום עם עצמי, אני לא מתאים לי החיים האלו. האמת. כל אחד זה משהו אחר כפרה, כל אחד זה משהו אחר. אבל בדרך כלל, תשימי לב, רגע, תשימי לב, תליה זכתה, היא עובדת, כן, הכל טוב יפה. מי עובדת יותר? בר. בר עובדת יותר טוב מתליה? ברור. רגע, רגע. רגע, על מה אתם מדברות עכשיו? מה זה? על מה, איזה תוכנית? עונות קודמות. מי ראה עונות קודמות? בחיים שלי לא ראיתי אח גדול. לפחות תשימו כתוביות פה, שנבין. אני כן ראיתי. בר עובדת יותר מתליה. יכול להיות, לא התווכח איתך, אני לא מבינה בזה. אבל אני יודע דבר אחד, שאני הייתי בבית האח הגדול. גם היא מייצרת יותר עניין מתליה. זה כן. היא יותר בכותרות. נכון. אבל אם את ראית האח הגדול, את בטוח היית שומעת אותי, הרבה פעמים אמרתי את זה, שאותי לא מעניין, אני תמיד אחזור להיות אותה הורית לעבודה שלי, ואני לא חפשת לו שטאפים, מטאפים ושום דבר אחר. ואני אחרי שבוע חזרתי לעבודה שלי. נכון. אני ראיתי את היום הראשון שלך באחד שחזרת. מה? אני ראיתי את היום הראשון שחזרת ללימודים. רגע, אורית, למה את מאשנת כפרה? יורידו לך עוקבים. לא, אבל אני מאשנת בחוץ. היא מאשנת באופה. לא, אסור לאשן בלייב. אז את, נכון, ירדו לי עוקבים. עד שירדו לי עוקבים. גם בואו נוריד עוד שני עוקבים. יאללה, ירדו לי עוד שני עוקבים. גם ככה אין לי עוקבים, בקושי יש לי 1,400 עוקבים. זה מה שקורה. שיש לי, יש לי את הטיקטוק שלי כפרה עם 20,000 עוקבים. יש לי טיקטוק בלי האח הגדול, עם יותר עוקבים מאשר כאלה שיצאו מהאח הגדול באינסטגרם. אז בוא אני אחדש לך משהו שלי, בכלל אין טיקטוק. כי מה יותר חזק, טיקטוק או אינסטגרם? תלוי. תשימי בבקשה כתוביות שנבין במה הכוונה תלוי. אצלי למשל בטיקטוק יש 45,000 עוקבים. פה יש לי 20 וכמה? 23? משהו כזה. מינוס 4 בגלל הסיגרות. איך? לפרידה יש יותר עוקבים ממך. ברור. את צריכה להבין, ברגע שאת מככבת דקה בטלוויזיה, יש לך פי אלף יותר עוקבים. רגע, לא עניתי על השאלה. מה? לא עניתי על השאלה, אוקיי. כי אמרת שיש לך... האינסטגרם. את חושבת שהאינסטגרם יותר חזק מהטיק טוק? אוקיי. אני לא מבינה בזה, ואין לי בכלל טיק טוק, ואני לא עושה גם טיק טוק. אני חושב שאינסטגרם הוא חזק רק בסטורי. כל סרטון שלך זה סרטון לטיקטוק. מה זה? כל סרטון שלך זה סרטון לטיקטוק. אולי סרטון מבית האח, אני לא עשיתי טיקטוקים. לא. כשאת מצלמת את עצמך מדברת, זה כמו סוג של סאונד לטיקטוק. אני הוצאתי אתמול תחזית בבוקר ברבע לעשר, היא עומדת כרגע על 200,000 צפיות. איפה את יכולה להגיע למספר כזה בפיד, באינסטגרם? עם 20,000 עוקבים. אפשר, כפרה, אפשר. אפשר. אני אגיד לך את האמת, אני לא מבינה בזה.
אני באמת שלא מבינה בזה. אני אפילו לא... טוב, את לא אמורה להבין בזה. אני יכולה להגיד לך שאפילו לא... לא, היום צריך לי איזה... מעלים אותו. צחי, נכון? לא הייתי איתכם שנייה, כי עוד שנייה יש לי 5% בטלפון. אמרתי היום שרצית שאני אעלה את הסרטון שעשינו, טוקפק, איך קוראים לזה? אני אפילו לא ידעתי איך מעלים אותו, של לראות... ריל, כפר, הריל. לא ידעתי מה זה ריל, רולים, זה, לא הבנתי מה זה בכלל. לא, זה לא רולים של השיער, חיים שלי, זה לא רולים של השיער, זה ריל. ריל, אני לא ידעתי איך מקורים. מישהו רשם פה, אורית, את מלכת העולם, אוהבים אותך פה בקריות. הלו, אני מהקריות, הלו, ומה הייתי? אבל באמת שאני לא מבינה בזה, אנשים חושבים אולי אני עושה הצגה, אבל אני באמת לא מבינה בזה. אני עליתי פעם אחת איתך לשידור, את יודעת, הסתבכתי עד שהלכתי לשכן, את זוכרת? שהלכתי לשכן, אמרתי לו, תסדר את זה, אני לא יודעת איך מדברים פה. אני וקוקו וקורלי היינו בשידור, אמרנו בואו נעלה את אורית בסופרייז. העלינו את הגברת, מה היא מראה לנו? רגליים! רגליים! רגע, אני אצטרך לשים את הטלפון בטעינה. נגמר לו הבטריה. הנה, מזמינים אותך אלינו לפה לקריות, אורית. יפה, אני אגיע. אני אבוא לבקר את דנה, אז אני אתן להם תפיצה על הדרך. את יכולה לבוא גם לבקר אותי במוצקין. אני אגיד לליאון. אם לירון לא לוקחת אותי, אני לא באה. ברור גם עם לירון. לא, איפה שלירון הולכת לוקחת אותי. ככה אני עושה. מי שרוצה שיקח גם את לירון על הדרך. הרי את יודעת שלתוכנית הזאת הגעתי בעקבות לירון ולא בעקבותיי בכלל. תספרי לנו. מירון הייתה אמורה להיכנס לתוכנית של האח הגדול שנה שעברה. ואז היא טסה לתאילנד, והיא לא יכלה. וכשהיו אודישנים לשנה, לעונה הזאת, היא סיפרה להם שהיא לא מסתדרת עם אמא שלה. והם אמרו, תביא את אמא שלה. היא באה, ביקשה ממני, אמרת, תשמעי, תעזבי אותי, מה לי ולשטויות האלו? עם הכפרה, עם הכפרה, אמרתי, עזבי, היה ריב, היה ויכוח. סלם, אמרתי, טוב, אני אלך, מי ייקח בחורה בת 62? יאללה, אני אלך. הלכתי, היה אולי זה 100 איש בחוץ, כל אחד 5 דקות, אני ישבתי 40 דקות, יצאתי, אז לירון אמרה לי, אמא, מה היה? אמרת לה, היה כיף, אבל אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת מה יהיה איתי. ואחר כך הזמינו אותנו ביחד, וגם היה נחמד, הדינמיקה ביני לבינה, ולא הודיעו לנו שאנחנו נכנסות, הרי את יודעת איך זה. וכל פעם הזמינו אותנו, ואז ביקשו מאיתנו לעבור איזושהי סדרה של בדיקות. ואני בבדיקות לא עברתי, ולירון נלחצה, והודיעו לי שאני לא יכולה להיכנס לאף בגלל הבדיקות שלא יצאו טובות. לירון נכנסה לרופא ואמרה לו, סליחה, אבל אמא שלי לא הולכת לרוץ למיליון. אמא שלי באה לתוכנית של בטן גב, כאילו... ואז הוא אישר את זה. הוא אישר... שבועיים או שלושה שבועות לפני הכניסה, הודעתי ללירון שאני לא נכנסת. והיה ויכוח בטלפון, והיא שלחה לי הודעה בוואטסאפ, ממש... ממש כעסה עליי. ופה ושם, ואמא בשבילי, אמרתי לה, בסדר. וביום שהיינו אמורים ביום שישי להיכנס לבידוד, למלון ביום שישי, ביום חמישי הייתי אצל הקוסמטיקאית שלי. עשיתי טיפול פנים, וכתבתי שאני מתכוננת. והאח הגדול ראה את זה. לא כתבתי אני מתכוננת לאח הגדול, מתכוננת. למרות שרן סולסה כבר פרסם אותנו. הודיעו לי שאני לא נכנסת. והייתי, מה זה מבסוטית? שאני לא נכנסת. ולירון... לא נעימה שגם היא לא נכנסת. והיה בלגן אחד גדול, משעה 14:00 בצהריים,
עד 10:30 בלילה, אני פירקתי את המזוודה, הכל, ב-10:30 בלילה אני במועדון בניקוס, ויש לי טלפון מהאח הגדול, מודיעים לי שאני נכנסת. תביני, לא צבעתי את השיער, כי ידעתי שאני לא נכנסת. איזה שטויות. נשבעת לך. ואז לירון אמרה לי, אמא, תסדרי מהר את המזוודה וזה. הייתי מבואסת. סידרתי את המזוודה, נכנסנו לבידוד, ואז הודיעו לנו שאנחנו לא נכנסים בכניסה הראשונה, בכניסה השנייה. ובכניסה השנייה, 4 שעות לפני השידור, הפרידו ביני לבין לירון. ואם אתם זוכרים, זה לא היה בשידור חי, הכניסה שלנו. לא, זה היה באותו יום מהפיגוע משהו. בדיוק. אם זה היה בשידור חי, כל עם ישראל היה יודע שאורית לא הייתה אמורה להיכנס. אני לבושה ואני מאופרת, ולוקחים אותי באוטו לבית, באמצע הדרך אני אומרת לנהג, תעצור את האוטו, אני פותחת את הדלת, אני יוצאת, והוא אומר לי, אסור לך לצאת, ואני אומרת לו, אני לא נכנסת. קיבלתי דפיקות לב מהפחד, הביאו פרמדיק, הביאו דנה, מה אני אגיד לך, בלגן, ומנסים לשכנע אותי, ואני אומרת להם, אני לא נכנסת. והם אומרים לי, אל תראי, תכנסי, ומחר בבוקר תצאי, אבל תכנסי, בבקשה. ומנסים לשכנע אותי, וכולי רועדת, את הכניסה, מאוד פחדתי להיכנס, וגיא רץ אליי, לקחת אותי, אם אתם זוכרים את הכניסה. את זוכרת את הכניסה שלי? ברור. הודיעו לו ברבה, אוזנייה, איך שאורית נכנסת, הם דחפו אותי, דרך אגב, הם דחפו אותי, והוא בא והוא לקח אותי, וכשנכנסתי, לא רציתי כבר לצאת, אני לא אשקר. אורית, תאמיני לי שהחיים שלך היו דבש, לי הודיעו ביום רביעי, אני מקבל טלפון בבוקר, ב-8:30 בבוקר, אחרי שהייתי אמור להיכנס בכניסה הראשונה ולא נכנסתי בגלל, כנראה שהם שינו שם איזה משהו בגלל המלחמה, בגלל כל מיני ביקורות שהם קיבלו, אני מניח. אחרי חודש מתקשרים אליי ביום רביעי, קים, את שומעת? כן. יום רביעי ב-8:45 בבוקר מתקשרים אליי, אומרים לי, מה דעתך להיכנס לבית האח הגדול, מחר באים לאסוף אותך? זאת אומרת שמיום רביעי ב-9 בבוקר, היו לי פחות מ-24 שעות להקפיא את העסק שלי, להכין את הבית, להתכונן נפשית, כי עוד פחות מ-24 שעות באים לאסוף אותי לבידוד. הכל קרה מהיום למחר, שתבינו. גברת אורית צריכה להיכנס להצגה. מי שכתב לי עכשיו קים לוי, תודה נשמה, תודה. אורית, את צריכה להיכנס להצגה של ליאל קוצרי. נכון. צחי, תודה רבה. איך מחכבים את זה, אפילו לא יודעת. רגע, אני מבקש. אנחנו נחבר. שיהיה לכולם שבוע טוב, שיהיה לכולם שבוע טוב, והלוואי, הלוואי, בשורות טובות. ביי, מלכה שלי. ביי. ביי. ביי, קימוש. ביי.